מה עושים עם כתבה ריקי זקן? אם מישהו צועק לידך, תגיד לו בנימוס שזה לא נעים לך. אם מישהו לידך מכה, אין צורך להגיד, רק להתרחק. כאשר גלי אזהרה מאותתים על סכנה מתקרבת, אין צורך לשבת, רק לברוח בכל הכוח. אם מישהו לידך מדבר לא יפה, תגיד לו בנימוס שיפסיק. אחרת תצטרך ללכת. אם לא נעים לך במקום הזה, תמיד יש מקום אחר. תהיה נחמד, תהיה חבר.